תהיו רגועים, זה מתעורר. יש רמדאן, רמדאן, החג שרוצחים יהודים, כן? הם רוצחים לנו ביום כיפור, בשמחת תורה, אבל את הרמדאן אסור לחלל. קדושת החג של המוסלמים, אסור לנו לחלל. רק בשמחת תורה, כן, רוצחים, שוחטים יהודים ואונסים יהודיות. תראה לי כותרת, בבקשה. מוחמד מג'אדלה, גורמים בווקף האסלאמי בירושלים, מודאגים מאוד מהכוונות של גורמים לא אחראים בממשלת ישראל להבעיר את המזרח, להבעיר את המזרח התיכון, אוי באמת. דיברתי. עוד יותר, באמצעות פרובוקציות וסנקציות על המתפללים המוסלמים במסגד אל-אקצא. אל דברו איתי על הרמדאן, לא רוצה לשמוע את החודש הזה בכלל. זה לא מעניין אותי, אוקיי? לא מעניין אותי הרמדאן שלכם. עכשיו אנחנו כובשים את עזה עם רמדאן, בלי עידל פיטר, בלי חליל אל-בקשי, אני לא יודע מה. תמציאו לי חגים. מדינת ישראל צריכה להיות הרבה יותר תקיפה. המחבל, אגב, שהיה בצומת מסמיע, יש תמונה שלו מחובק, למשל, עם המורה משועפאט שרצח את קיי. קיי, איך קראו לו? אליו קיי, אליו, לא זוכר. היה אליו קיי. בעיר העתיקה. בעיר העתיקה, כן. אני חושב שאליהו. הרב, כן. אתה מבין? לא מגרשים עדיין אף אחד, לא רואים פעולות מספיק מסיביות מול המחנות האלה. צריך, בוא נגיד ככה, שועפאט צריך לפחד מפיגועים כמו שחאן יונס.